לבים, אז שמעתי שיש עדכון חדש של ברול סטארס. בשנייה ששמעתי, קפצתי, עשיתי את העדכון, וכן, כפי שאתם רואים. עכשיו, אני רק מקווה שאנחנו לא נאבד את הבטל פאס, וקצת חרש שיש לכם, כן. כפי שאתם רואים, אנחנו בלב 31, ובואו נראה מה יש חדש בחנות בשבילכם. על פי מה שאני הבנתי, זה ככה בגלל שעומדים להוציא דמות חדשה. של מין חד קרן שעומדת להיות ממש מטורפת. מאוד להגיע, מאוד. להגיע זה קצת להגיע, קצת. עכשיו, כן, אם אתם רוצים לדעת, זה מה שעכשיו יש בחנות. כן, אז בקיצור, רגע. אז הלוואי שאני הייתי יכול פשוט לקנות עם ג'מס, כאילו, אתם יודעים מה לעזור. טוב, כן, הלוואי שהייתי יכול לקנות עם ג'מס בשביל לסיים את הבטל פאס, אבל יש אצלי בעיה בטלפון, שאם אני קניתי את זה במשתמש שלי פעמיים, ברול סטארס תקנו את זה בבקשה, ולא קיבלתי בכלל XP, אז אני מפחד קצת לעשות את זה. טוב, עוד שעה אני אקבל את זה. עכשיו אם אתם שמים לב, בסרטון הקודם הרי הייתי רק בלבל 26, ועכשיו אני כבר ב-30, ועכשיו אני מנסה להגיע ל-30, זה עלייה מטורפת. גם כאן עליתי הרבה מאוד גבוהים, עליתי בערך 100 ומשהו, עליתי 135 גבוהים מהסרטון הקודם, אז כן, בואו נמשיך. כפי שאתם רואים, זה מה שיש לי, וזה הקווסים, אז אני מבין שיש לי זה משהו בסולו, לצערי. אני פחות שחקן סולו, אני לא יודעת אבל יאללה, בואו נשחק. בגלל שהייתי יכול להדגים לכם כבר כאילו את המכניקה שלו והכל, אבל אי אפשר. זה בושה מטורפת. תסתכלו, המחלה שאני עושה 988. אני חושב שבשכל, אני כבר איתה, אבל אני מבין באמת נורמלי. זה כמו רבאלה נשאר. עכשיו, אני לא יודע אם אתם גם רואים דרגון בול, אבל אם כן וסיימתם את דרגון בול ואין לכם אתם רוצים לראות אז נגלה לכם לא זיפ, פשוט דרגון בול סופר. אני ממש ממליץ לכם. אתמול אני שיחקתי, יצא לי אגדי, אבל יצא לי XP, זה לא קיבלתי כלום. אז כן, אני בעצם מתכנן. אומייגאד, ברוקי רק עכשיו.
חכו שנייה, אני חייב... אוקיי צופים, אז כן. חכו שנייה, אני מציע לו איזה בראולר. אתם רואים מה הם עשו לברוק? פשוט מגעיל אותי. אני רואה שהוא די טוב עם ברוק הזה. לא רוצה לדעת איך ברוק נראה, מה זה? לול. כן, זה מאוד. יאללה, אני שם מוכן. נכון, איך נהדר לי. אז אני נהיה... אוקיי, הוא שם אותו. תסתכלו. אוקיי, לי אין כל כך סקין לקפטן רך, אני מודה, מה זה? טוב. שאני צריך להיות מתחת למיטה של משהו כדי שהרובוט מקוי לא יפריע לי. יש לה מישהו עם שתי הייפר צ'ארד, אבל לא של מישהו, אז זה מאוד... ניתה עשה ציטים, אדוני. טוב, אני חושב שבפעם הבאה אני אהיה על גילי. נכון. הרובוט ניקוי מצא אותי. לא משנה. איך? איך הוא בלבל 15 איתו עם... אני שמה לי... מה זה הפלוס הזה? כל הכבוד. סופר לייק. Buenas noches, primo. حبوبي Let's do this. Okay. כן, שמתי זה כבר. El primo is here. לפחות עכשיו הרבה יותר קל לשלוח בקשות חברות. שתיים נשאים חלבים. בואו תמד. בואו. איך נראה לך חיים? יואו, אוקיי. אם אתה מת עכשיו, אם אתה מת 10, 9, 8, 7, 6, 5 Primo.
חבר'ה, אני לא משחק איתך יותר. השני היה... אני לא משחק איתו. אני מוחזב. אתם רואים את החד כיוון הזה? דמות די חזקה. אני יכול להסביר לכם עליו, אבל לא להראות לכם את המחלקה. המחלקה שלו הוא בתכלס תדמיינו פשוט את ברלי משולב עם קארל ופוט. בגלל שזה פשוט, הוא עושה את המהלך הרגיל של זה, המהלך הרגיל של ברלי. ואני חייב להתרפות. לא. For Spain and for glory! טוב, צופים, כי אני פוחד שעוד שנייה ייגמר הבטל פאס. סליחה שאני לא פותח אתכם עכשיו את כל הבטל פאס, אבל... טוב, נראה לי שיש סיכוי. אחרי שנשלים את כל המשימות שלי להיום, אז כן, אני צריך לפתוח את זה כי... אתם יודעים, בכל זאת... לא כל קטל. אני חייב להיות קמפר כאילו ברצינות? לא. El primo! לא. אני מתכוון לסחוב אותך, ינוב. יאללה. אני פשוט תהיה קמפר. כן, זה היה...
נחפש מישהו שבנוקאוט. אין לי מישהו כאילו בנוקאוט. הנה הזמנתי. נכון מאוד, מסווגות. El primo. ניתן לך. Game on. למה? טוב, תשים קולט. Watch out. Here I come. Another round on and יופי, sorry, noob. אכפת לי שיש סקין לקולט, אוקיי, לא אכפת לי. אני יכול לקנות את הסקין הזה עכשיו. Showtime. El primo is here. חבר'ה, אתם יודעים איך ברוק היה נראה קודם, נכון? ראיתם איך הוא נראה עכשיו? פשוט הרסו אותו. שים כבר קייתי. תמס לי. שים כבר. מה כותב לי? Time for trouble. Another round. What the hell? לא. New customers. תודה באמת. יש לי שאלה לכם. אתם הבנתם כאילו איך ברלי הוא ברמן? נתב. כאילו ברצינות. ברמן שנותן לכם בתור שתייה. טוב אני השארתם הם השאירו אותם והשאירו אותי לאופן אני באמת טוב, אני
יו, נהרוג אותך באולטי. ייי. אין יותר נדב בישראל. יאללה, אני אעשה עוד קצת עם הנובה. חבר'ה, עוד 2 משחקים וזה לא משחק יותר. אני די בטוח שבסוף של אני הפסקות ונמשיך. טוב צופים, זה המשחק האחרון לפרק, אז כן. אתם יכולים לראות אותו. כן, הייתי עם איזה מישהו, המקור הזה מנוב, וכאילו המשיך כאילו לבקש ויתר שלו ונתתי. המשימה היחידה שתפר לי פשוט לרפות אנשים, ואני עוד שנייה מסיים. זה למה אני בטוח שזה הפעם האחרונה. חברי הקבוצה שלי כאילו כולם ביחד, ואז אני מרפא במהירות. זה אם אתם רואים שיש לכם משימה עם פוטו של הרפות, אז זה כאילו הטכניקה. זה גם טוב שאתם נקטם, אז גם אני מרפא אותם. מה אתם רואים? כן, יש לכם את ספם ואת פוקו. אנחנו עם כן, זה כאילו פשוט שיש טונה. לא, תרגעו את ספם, תלכו בשמי. יאללה. אוקיי, וכן. אז בקיצור, עכשיו אתם יכולים לראות שסיימתי את המשימה האחרונה. וכן. אז יאללה תבואי. סליחה. אוקיי, יודעים מה? אני חושבת שאני פשוט עד לכאן. כן, מסתבר שאין שלא מזמין חברים בזה, אז פי 2, אבל אף אחד לא מאשר לי את הזמן. אבל עדיין זה מנבא לי דבר כזה שנקרא לברסס קודם. יו, שתי אל פרימו, סלח לי, זה מעתיקים. זה אסתר ברצינות, זה ליצן. אאו. אני באמת כמות. אוי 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 אוי. ¡El primo! אל תדאגו. הם מתים. אוקיי, אני מבין שאתם באמת אידיוטים. אוקיי. זה just אתה עושה. מלא דוד, אתה רוצה לחסל את זה, נכון? היא מלא. אבל רוצים שנבוא לך משהו לגבי הדמות החדשה? אתם כבר אמרת אני לא כזה. אני מרחף. אני ציפור, לא אל פרימו. היידה. אוקיי. נגמר לי העוף, נגמר לי איזה שאני מקבל את אז גם בואו נרמש כאן. אבל אני חושב שעכשיו אני אעשה את הפתיחה. רגע, אם
שמים לב טוב, אתם רואים את הגולגלות האלה? שלוחץ כאן? רגע. אוקיי, קיבלתי את 8 ביט. לא רוצה דיינמיק במקום. ולהשיג את הפלאש. אני רוצה תקראו. תסתכלו. אני אומר לכם, אני עומד בקרוב להשיג את זה. תסתכלו על הגולגלות. לשנייה הן משתנות לתיבות. אני חושב שברול קצת שאנחנו נסתדר. וקיבלנו מדורה. אוקיי, אתם מוכנים? סליחה, פשוט נוכל לפתוח לבטל קאט ואיך הדבר אתם יודעים, אני חושבת שזה איך אין לי עדיין אגדים, אני פותח איזה 30 עדיין אגדים, אני בטח אהיה על מה קיבלתי את כל הדברים מהצד הכיוון. עכשיו Harold's my name. Geology. עכשיו, אם עד הסוף לא יצא לי אפילו אגדי אחד, אז זה עוד מעט. עכשיו, אם כאן לא יוצא לי אגדי, בבקשה תעשו לייק וסאב, כי אתם רואים ברול סטארס אפילו רוצה שתעשו לייק וסאב. עליתי ל8, כן. אז כן, מה חדשה? זה בעצם... עכשיו, אני מעלה לי שלי אני מעלה את שלי אחרי... היידה! עכשיו אני גם יכול להשתמש אוקיי, עכשיו שלי שלי לבל 11 עם הייפר צ'ארגל פרימו לבל 9 והוא כאילו, כפי שאתם רואים מכאן, אני לא צריך לעשות את זה כי הוא יעבור לבד ללבל 9 אז כן, אם הייתי בוחר את השנייה אז זה היה היא. אז בקיצור, כן, זה הסרטון להיום. אני הייתי אני, אתם הייתם אתם, כלומר אתם הייתם הצופים הכי טובים בעולם. יאללה ביי.